פרק י' ט'. כי יכרית אדוני אלוהיך את הגויים, אשר אדוני אלוהיך נותן לך את ארצם, וירשתם, וישבת בעריהם ובבתיהם. שלוש ערים תבדיל לך בתוך ארצך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לרשתה. תכין לך הדרך, ושילשת את גבול ארצך, אשר ינחילך אדוני אלוהיך, והיה לנו שמה כל רוצח. וזה דבר הרוצח, אשר ינוס שמה וחי, אשר יקה את רעהו בבלי דעת, והוא לא שונא לו מתמול שלשום, ואשר יבוא את רעהו ויער לחטוב עצים, ונדחה ידו בגרזן לכרות העץ, ונשל הברזל מן העץ, ומצא את רעהו ומת. הוא ינוס אל אחת הערים האלה וחי. פן ירדוף גואל הדם אחרי הרוצח, כי יחם לבבו והשיגו, כי ירבה הדרך והיכהו נפש, ולא אין משפט מוות, כי לא שונאו לו מתמול שלשום. על כן, אנוכי מצווך לאמור, שלוש ערים תבדיל לך, ואם ירחיב אדוני אלוהיך את גבולך, כאשר נשבע לאבותיך, ונתן לך את כל הארץ אשר דיבר לתת לאבותיך, כי תשמור את כל המצווה הזאת לעשותה, אשר אנוכי מצווך היום לאהבה את אדוני אלוהיך, וללכת בדרכיו כל הימים, ויספת לך עוד שלוש ערים על השלוש האלה. ולא יישפך דם נקי בקרב ארצך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה, והיה עליך דמים. וכי יהיה איש שונא לרעהו, וערב לו וקם עליו, והיכהו נפש ומת ונס, אל אחת הערים האלה. ושלחו זקני עירו, ולקחו אותו משם, ונתנו אותו ביד גואל הדם ומת. לא תחוס עיניך עליו, וביערת דם הנקי מישראל, וטוב לך. לא תשיג גבול רעך, אשר גבלו ראשונים בנחלתך אשר תנחל בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך לרשתה. לא יקום עד אחד באיש לכל עוון ולכל חטאת, וכל חטא אשר יחטא על פי שני עדים או על פי שלושה עדים יקום דבר. כי יקום עד חמס באיש לענות בו שרה, ועמדו שני האנשים אשר להם הריב לפני אדוני, לפני הכהנים והשופטים אשר יהיו בימים ההם, ודרשו השופטים היטב, והנה עד שקר העד, שקר ענה ואחיו, ועשיתם לו כאשר זמם לעשות לאחיו, וביערת הרע מקרבך, והנשארים ישמעו ויראו, ולא יוסיפו לעשות עוד כדבר הרע הזה בקרבך, ולא תחוס עיניך, נפש בנפש, עין בעין, שן בשן, יד ביד, רגל ברגל.